כל מי שמתחבר, הוא רואה את ישועתו של הצדיק. אור החיים הקדוש, רבותיי, לא היה לו ילדים, לא זכה לא לבנים ולא לבנות. אנחנו הבנים שלו. אנחנו הבנים שלו, רבותיי. אתם, כל אחד מאלה שהם עוזרים למקום הקדוש הזה, למוסדות אור החיים להתקיים, זה הבן של אור החיים, ובן מה שהוא מבקש, האבא נותן לו. לפני שניגש ביום שחותמים אותנו לקבל סנגור ליום ראש שנה, אור החיים הקדוש, זכותו תגן בעדכם בעדינו, בעד כל כלל ישראל, אמן. שנה טובה ומבורכת. ברכה נדירה! כל השותף במוסדות אור החיים, זכותו של האור החיים הקדוש תעמוד לו, שלא ייפגע ומשפחתו בתקופה הנוראית הזו בעזרת השם. היו שותפים להמשך מורשתו של האור החיים הקדוש וזכו להגנתו.